כלי מגינה שחשובים מאוד בשביל לרקוד קונטר דיימבו, בשביל לרקוד דיימבו לנסור, הכסף של הסור. הראשון הוא הקנאבר. הכלי השני שיש לנו הוא הקנאבר, שנקרא עם הקונגס. יש עוד דגש, מכה אחת שתדגיש לנו את הצעד הראשון שלנו, ומכה שנייה כפולה שתדגיש על הצעד השלישי. קום, טיגי, קום, טיגי, קום, טיגי. יש לנו כל מיני טובים באמצע, אבל הם פחות חשובים עליהם. כלי שלישי זה הבאס. הבאס מאוד מאוד חשוב, כי הוא מאפשר לנו לגמור את הקנובה ביתר קלות. קום, טיגי, קום, קום, טיגי, קום, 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 קום. זה הבאס, אלה שלושת הכלים החשובים ביותר, והם יוצאים לנו את הקצב של הסרט. עכשיו, מה היה לנו? היה לנו את צעדי הבסיס. צעד בסיס ראשון, צעד בסיס של הסון, אנחנו נעשה את כל הצעדים של הבסיס בינתיים כבנות. אז אנחנו תמיד מתחילים במכה האחרונה של הקלאב. קונטרה עם היד. הנקודה הבאה שיש לנו זה
יד ימין של הבנות והשמאל של הבנים, הולכים לרמאי רמאי, עכשיו הבנות שואפות, אף פעם לא מזיקות, עושים את המרפק על השקע ביד של הבן, אנחנו שמים את הבועל, מספרים בנים בתוך האצבעות של הבנות, הבנות עושות, והם האצבעות שלנו עוטפים את האצבעות של הבנות. מפה היום את כל צעדי הבסיס על הקטרו ובלי, רגל ורגל, זיגזג. מפה היום את צעדי הבסיס, בנים יעשתם מגיעים במטה האחרונה של הקלבת, רגל שמאל, בנות ורגל בנים, פעם, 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 פעם. פה יש לנו את העץ המתנדלת ברוח, שהוא ירידה קלה.